סרטון חדש וויראלי של שרה זועבי שמגדירה את עצמה ישראלית, ערבייה, ציונית ומוסלמית, מנסה להוכיח לעולם שישראל היא הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. הנה. انا ساره الزعبي عربيه مسلمه اسرائيليه سابقى ادافع عن حق الشعب اليهودي في الوجود وادافع عن وطني الذي يحفظ لي كرامتي وحقوقي سابرهن للعالم ان اسرائيل هي الدوله الديمقراطيه الوحيده بالشرق الاوسط حيث نتمتع بالامن والامان وحريه الراي والدين اليوم وفي زحمه النقاش على ارتداء النقاب في بعض الدول الاوروبيه التي منعت ارتدائه سأقوم بارتداء نقاب والتجول وسط اليهود لأريكم ردة فعلهم الرائعة وكيف أننا في إسرائيل نستطيع أن نرتدي النقاب دون خوف أو تنميم. ערב טוב לשרה זועבי. ערב טוב. אז את פועלת באמת רבות בזירת ההסברה הישראלית. אני מניחה שאת מקבלת לא מעט תגובות עוינות גם מהקהילה שלך. אני מקבלת כאילו מהמגזר, יש תגובות שהן תומכות ויש תגובות שהן מקלילים ומאיימים. והמגזר היהודי אני מקבלת מאוד חום ואהבה ותמיכה. מניחה שזה לא קל להרים ככה הראש. זה לא קל לשחות נגד הזרם, אבל אני לקחתי לעצמי מטרה שאני חייבת להעיר בזרקור גדול את האמת על מדינת ישראל והעם היהודי. אני רואה שאפילו הגילים שלך ככה עם מגן דוד. זה סמל של הדגל של המדינה שלי, אז... מקסים. הצגנו כאן באמת בשבוע שעבר סטודנטים ערבים באוניברסיטת תל אביב שתקפו מרצה מצרי שהגיע לדבר על נורמליזציה בין ישראל ומצרים. מה יש לך להגיד על זה? קודם כל, אני חושבת שבקשר למרצה, כל הכבוד לו. סך הכל הוא דיבר שיש שיתוף פעולה בין מדינת ישראל ומצרים ושצריך להיות יחסים טובים. ועם כל השכנים הערבים וגם הערבים שחיים בתוכנו חושבים, יחשבו כמו, אז היינו כאילו יכולים ללמוד, אנחנו נלמד איך לחיות בשלום. במדינה הקטנטונת שהיא מדינת העם היהודי. כן, וכשאנשים... והם רק ירוויחו מזה, וחבל שהם בוחרים להמשיך בדרך של השנאה, חבל. וכשאנשים באמת שואלים אותך למה בחרת להיות ישראלית בכל רמ"ח איברייך ולא לאמץ את הנרטיב הפלסטיני, כמו שאנחנו רואים הרבה פעמים, אז מה את עונה להם? שנייה. את הלאומיות הפלסטינית. את יכולה לחזור לשאלה? מה את עונה להם? עוד לא ענית על ה... את רוצה לענות עוד על השאלה הקודמת? כן, כן. כאילו, עוד לא ענית על הסטודנטים. כן. אני לא סיימתי, כאילו, התוצאה שלי. כן, אין בעיה, אין בעיה. זה בסדר, כאילו? כן, זה בסדר. את יכולה להמשיך. אתם תסדרו את זה, נכון? אנחנו בשידור, את יכולה להמשיך. לא, מכן. טוב, הסטודנטים השפילו, תקפו את המרצה. מרצה שבא סך הכל לעשות הרצאה. אנחנו נמצאים במדינה דמוקרטית שיש בה זכות דיבור ודעה. למה לסתום לו את הפה? ראו פה שהוא משתף פעולה עם הכובש. הדברים האלה באמת, באמת ברורים, אבל חשוב לי לשאול אותך, כשאנשים, אני מניחה, שואלים אותך הרבה פעמים למה בחרת לא לאמץ את הלאומיות הפלסטינית, להיות ישראלית בכל רמה חברייך, מה את עונה להם? קודם כל, אני נולדתי בבית חולים, אני נולדתי פה במדינת ישראל, בבית חולים ישראלי. אני נולדתי כישראלית, אז אני ישראלית, כמו שיש ערבים סורים, ערבים לבנונים, ערבים צרפתים. אני מגדירה עצמי ערבייה מוסלמית, ישראלית, ציונית גאה. זה לא נוגד את הזהות שלי כערבייה או כמוסלמית, זה הולך ביחד. כן. והרבה ערבים, אני חושבת שהם חושבים כמוני, והם יודעים שאין להם מקום יותר טוב במדינת ישראל. כן. שרה זועבי, כל הכבוד לך, לך וגם לבן שלך, אגב, שעושה הרבה למען ההסברה הישראלית. אתם התקווה ככה לעתיד טוב יותר. תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה לך. רציתי פשוט, אפשר להוסיף? במשפט, כן. רציתי לדבר כאילו על תלמידי סטודנטים. כאילו פשוט היה חשוב לי להגיד את זה. כן, הדברים היו ברורים. הדברים היו ברורים. תודה רבה לך. אוקיי.